היי, זה אביב, אני רוצה להראות לכם את המערכת המטורפת של ארז מדגם חגי. יש לנו פה למטה רפסודות צפות עם מלא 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 ירוקים, מלא חסות ומצליבים. ככה בוא נציץ להם על השורשים הלבנים והמעממים. כן, יש פה מאגר מים, שורשים גדלים ישירות לתוכו מהמאגר, משאבה מזרימה את המים, הנה המשאבה כאן, יצאת מכאן עד ללמעלה, לצינור העליון, ויש לנו פה מלא חסה מסולסלת. כבר אנחנו בדיוק בסתיו הזה, המעבר בין קיץ לחורף, וים במלפפונים. בעצם יש פה רק מלפפונים קטנים, כי את כל הגדולים והטעימים והשמנמנים הוא כותף ומנשנש. הנה יש לנו פה מלא צינורות NFT, קצת עירית, סלק, איזה יופי. מערכת חגי על הגג בתל אביב.